צעקה את מה שיש לה להגיד לעבר ראש הממשלה. אני בסך הכל בן אדם צעיר שכועס, ואני חושבת שיש הרבה מה לכעוס כרגע בתור אישה במדינת ישראל, בתור אזרחית במדינת ישראל, בתור אישה שעשתה קבע ודואגת לעתיד שלה. ואני פשוט קוראת לכל מי שיכול בכל צורה מהדברים המינימליים, בין אם לדבר עם מעגל חברים, בין אם לקרוא, בין אם ללכת להפגנות כשאתם לא בעבודה, בין אם לעשות כל מעשה שלא אלים ואקטיבי למען העתיד שלכם. זה נשמע מפוצץ, אבל אני לא חושבת שיש דבר יותר אמיתי מאשר להילחם על העתיד הדמוקרטי שלך במדינה שאני אישית מאוד מאוד אוהבת.